במרכזה של התוכנית, המחאה החברתית שהחלה סביב נושא הדיור, הותירה אכזבה אצל משפחות רבות הזכאיות לדיור ציבורי מהמדינה. מתי אני אקבל דירה רק? תגידו לי. אומרת לי, אנחנו לא מבטיחים לך מתי תקבלי דירה. בהליכים משפטיים שמאחוריהם מטרות אידיאולוגיות של יהוד מזרח ירושלים, מוצאות עצמן משפחות בשכונות המזרחיות בעיר עם צווי פינוי. לא רק להשתלט על הבית, אלא להשתלט על הבית הזה וגם הבית שלפניו ולפנות עוד משפחות. הפוך על הפוך, נוער אלה מפגין מול בניין עיריית תל אביב ומבקש, עזרו לנו לקיים את הפוך על הפוך. ואחרי זה יגידו, הנוער של היום עושה סמים, הנוער של היום ככה, יופי. מחקר שפורסם לרגל יום המאגר הבינלאומי שצוין השבוע, מעלה כי רוב העובדים מצביעים על פחד מפיטורים כדבר העיקרי המונע מהם מלדרוש את זכויותיהם. ולסיום, קריאה להשתתף באירועי תג מאיר בחנוכה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המחאה החברתית שהחלה סביב נושא הדיור, הותירה אכזבה אצל משפחות רבות הזכאיות לדיור ציבורי מהמדינה, ממתינות שנים לתורן וחיות באי ודאות. משפחת סובחי, המתגוררת עדיין במאהל ביפו עם תינוק ושני ילדים, מהווה דוגמה לסיפור שגרתי. אחרי חודש וחצי חזרתי, אומרים לי, תשמעי, וופא, את מספר 28. אמרתי, כל הכבוד לכם, ואני, מתי אני אקבל דירה? גם בעלי 12 שנה מקבל נכות. מתי אני אקבל דירה רק? תגידו לי. אומרת לי, אנחנו לא מבטיחים לך מתי תקבלי דירה. חברת חלמי, שנמצאת בבעלות משותפת של עיריית תל אביב והממשלה, אחראית לשיקון זכאי הדיור הציבורי באזור תל אביב, ובבעלותה כ-1,900 דירות. אחת הדרכים להסיר זכאים מהתור נעשית על ידי פיתוי כספי. מציעים להם תוספת של 500 ש"ח לסיוע בשכר הדירה למשך 5 שנים, בתמורה לוויתור על זכאות המשפחה לדירה. דיל שעולה למדינה רק 30,000 שקלים במקום לממן דירה, אך גרוע מאוד לזכאים קשי היום שנמצאים במצוקה כספית. אז גם אני אמרתי, אם אני לא מוכנה לזה גם, אני רוצה בית, אני לא רוצה כסף. במידה והזכאים ערבים, המדינה מרעיפה עליהם הצעות נדיבות נוספות. חלמי שיצאו לי, יש דירות בעכו, בחיפה, בלוד, ברמלי, אם את רוצה, יש שם דירות. אבל ביפו אין לנו היום דירות. אמרתי לו, אני לא הולכת מיפו. אני גרה ביפו ונולדתי ביפו וחיה ביפו. אני יכולה בכל אזור של יפו, אפילו בת ים, ביפו דלת, איפה אתם רוצים באזור שלי, אני יכולה. אומר לי, אבל הם לא נותנים לך שם, כי הם לא רוצים ערבים. מה זה לא רוצים? אבל יהודים יהיו ביפו, אנחנו נותנים להם, אבל הם ביפו דלות, בחולום, בבת ים, הם לא נותנים לנו, מה זה הדבר הזה? חלמיש סירבו להתראיין לכתבה והסתפקו במענה בכתב לחלק משאלותינו מלשכת המנכ״ל גיל סער. בין היתר נכתב, הקריטריונים לדירה בדיור הציבורי נקבעים על ידי משרד הבינוי והשיכון וכך גם תור הממתינים. מיקום המשפחה בתור טוב יחסית. בתל אביב יפו ממתינות כ-200 משפחות לדירה ומשך ההמתנה הממוצע עומד על 5 שנים. אמר לנו גיל, אין לנו דירות ביפו. יש תור לאנשים ונותנים לאנשים. אמרתי לו, אבל התור שלי מתי? עוד שנה, תגיד לי עוד שנה, אני אהיה בשכירות עוד שנה. עוד שנתיים, תיתן לי תאריך. אמר לי, אני לא יכול לתת לך תאריך, אולי עוד 5 שנים. אמרתי, עוד 5 שנים, אני לא אהיה זכאית. בן שלי יהיה 18 ואני לא אהיה זכאית. אז אני צריכה, הלך לזכאות ואני לא אקבל דירה. ככה עושים לאנשים. יש הרבה אנשים, ילדים שלהם בגיל 18, אומרים להם, זהו, אתם לא זכאים. במקום להשקיע אנרגיה וצירתיות כדי להסיר זכאים מהתור לקבלת דירה, מוטב היה אילו המדינה הייתה רוכשת דירות לדיור הציבורי או מוצאת פתרון אמיתי אחר לזכאים. עדיין בנושא דיור ואחריות המדינה לקורת גג עבור אזרחיה, הפעם בסילואן. משפחת סומרין גרה בביתם בשכונת סילואן שבמזרח ירושלים עשרות שנים. בהליכים משפטיים שמאחוריהם מטרות אידיאולוגיות של יהוד מזרח ירושלים, מצאה עצמה המשפחה בפני צו פינוי. בית המשפחה, שחל עליו חוק נכסי נפקדים, הועבר על ידי האפוטרופוס לבעלותה של הימנותה, חברה בבעלות מלאה של הקרן הקיימת לישראל, הדורשת כרגע את פינויו. כתבה שהכין ירמי ברנר. מה תעשו אם יגידו לכם ללכת? בסוף, הם יבואו משטרה וזה, יזרקו אותנו לכביש, מה נעשה? אין לנו ביד שום דבר.
הסוף מבחינת אל אסומרין ומשפחתו עלול להגיע בשמונה בינואר, כאשר בית המשפט יכריע האם לפנות את המשפחה מביתה. כשבעל הבית המקורי מוסא סומרין נפטר, מדינת ישראל החליטה להפקיע את הבית בהתאם לחוק נכסי נפקדים. על פי אותו חוק, אם בן אדם באמת נפקד, זאת אומרת פלסטיני שנמצא מחוץ לישראל באחת מהמדינות הערביות השכנות, אז המדינה מפקיעה בעצם את הבעלות, היא לוקחת לעצמה את הבעלות, והיא אומרת אני מעבירה את זה לאפוטרופוס, כדי שהאפוטרופוס הזה ישמור על נכסי הנפקדים עד בעצם לפתרון מדיני. אבל האפוטרופוס הכללי ממשרד המשפטים לא המתין לפתרון המדיני, אלא ביצע עסקת נדלן דרך רשות הפיתוח. במסגרת העסקה, שמונה נכסים בסילואן, כולל בית משפחת סומרין, הועברו לידי חברה בשם אימנוטה, חברה בבעלות מלאה של הקרן הקיימת לישראל. אימנוטה באה לרשות הפיתוח ואמרה לה, בוא נעשה עכשיו עסקת חליפין. אנחנו ניתן לך, רשות הפיתוח, קרקע בכפר קרע במשולש, ואת תתני לנו את הקרקע והבית של משפחת סומרין. העסקה יצאה לפועל. משפחת סומרין ניסתה להוכיח את בעלותה בבית המשפט, אך הוא דחה את תביעת הבעלות. באה המשפחה בטענה בהתחלה שאותו מוסא, הבעלים המקורי, הוא בכלל לא נפקד. משום שהוא חי בישראל, הייתה לו תעודת זהות ישראלית, הוא גם נפטר בישראל. מיד אחרי דחיית תביעת הבעלות הוקשה התביעה של הימנותה שאומרת, אני הבעלים ואני מבקש שתצאו מהנכס ותשלמו לי גם דמי שימוש בגין השימוש שלכם בנכס. עם חוב בלתי נתפס של 2 מיליון שקלים וצו פינוי שמאיים לפנות אותה מביתה, המשפחה יצאה למלחמה בזירה הציבורית כדי לנסות לשנות את גורלה. אלא הם מגיעים וגם כן מפקיעים את הקרקע, ומפקיעים את הקרקע לא לטובת התושבים, אלא... נראה שהמלחמה של המשפחה היא לא רק על גורלם הפרטי, אלא על גורלם של תושבי סילואן ועל יהוד מזרח ירושלים על ידי מתנחלים. הבעיה שלנו עם המתנחלים שמגיעים פה, שהם אג'נדה פוליטית לאהד את השכונה. אג'נדה של איהוד השכונה, לא רק להשתלט על הבית, אלא להשתלט על הבית הזה וגם הבית שלפניו ולפנות עוד משפחות. בעזרת תנועת סולידריות וארגון רבנים למען זכויות אדם, אורגנו סיורים והפגנות ומכתבי מחאה נשלחו לקרן הקיימת לישראל. הלחץ הציבורי עבד, והקרן הקיימת לישראל הודיע כי תעכב לבינתיים את ביצוע הפינוי. מאוחר יותר החליט בית המשפט להקפיא את הצו. לאללה, זה עדיין לא מספיק כדי לישון בשקט. זה לא נגמר כאילו, זה... דחו את זה, אבל אנחנו לא יודעים מה יקרה. כאמור, בית המשפט הקפיא את צו הפינוי ודרש מקקל הימנותה להודיע לו עד השמונה בינואר מה בכוונתה לעשות עם בית משפחת סומרין בסילואן. הפוך על הפוך, הינם מרכזי ייעוץ ומידע לבני נוער המופעלים בעמותת אלם. המרכזים פזורים על פני הארץ, מוצבים כבית קפה, ובהם מתקיים מפגש המאפשר שיח בגובה העיניים של בני נוער עם אנשי מקצוע ומתנדבים, וכן של נערות ונערים בינם לבין עצמם. ביום חמישי האחרון יצאו בני נוער להפגין מול עיריית תל אביב בשל קשיים להפעיל כלכלית את מרכז הפוך על הפוך בתל אביב. אנחנו מחזיקים בארץ 15 מרכזי מידע וייעוץ לנוער שבכל העיריות, בכל המקומות שבהם פועל ההפוך, בכל הרשויות, העירייה או הרשות המקומית משתתפת בין 30% למימון מלא של פעילות של המקום, ובעצם בעיריית תל אביב לא מוכנה להשתתף בפעילות של ההפוך. מדובר ממש בכסף קטן מבחינת התקציב העירוני. אני חושב שהעירייה הזאת הפסיקה מזמן לספור את תושבי העיר, היא הפסיקה מזמן להסתכל על הצרכים החברתיים האמיתיים, וזו עוד דוגמה של אטימות לפעולה קהילתית נהדרת. אם אני בגיל 14 ו-15 היו סוגרים לי את המקום שאני כל כך אוהבת, אני מניחה שלא הייתי הבן אדם שאני היום. ואחרי זה יגידו, הנוער של היום עושה סמים, הנוער של היום ככה, יופי, תמשיכו לסגור מרכזים כאלה חשובים ואל תתפלו אחרי זה שכאילו... מעיריית תל אביב נמסר כי היא מעניקה לעמותת אלם סיוע כולל בסך 14,000 שקלים בשנה, מקנה לעמותה הנחה בארנונה בסך 125,000 שקלים בשנה, ותומכת בפרויקט ערים בלילה המופעל על ידי אלם. בכל זאת, ולאור ההפגנה, נפגשו ביום שני השבוע נציגי אלם עם עיריית תל אביב כדי למצוא פתרון להמשך פעילותו של הפוך על הפוך בתל אביב.
יום המאגר הבינלאומי נחגג ברחבי העולם ב-18 בדצמבר כדי לציין את תרומתם של מהגרים ומהגרות למדינות בהם הם שוהים ולפתח קשרי תרבות הדדיים. בישראל ציינו ארגוני זכויות אדם וסינמטק תל אביב זו השנה ה-11 את היום המיוחד באירוע תרבותי שכלל סרטים, דיונים ופסטיבל מזון. אנחנו מדברים על תופעה שהיא תופעה גלובלית, וקולנוע הוא גם כן חלק מהעניין. הוא מאפשר לנו להעביר מסרים בשפות שונות, מאוכלוסיות שונות, מקהילות שונות, ולקרב את הקהילות ולראות, כמו שאמרתי, שבאמת הפערים הם לא גדולים ושתופעות חוזרות על עצמם במקומות אחרים. על פי מחקר משותף אשר כלל 200 מאגרי עבודה השוהים בישראל באופן חוקי ולא חוקי ממדינות וענפים שונים, עולה כי עובדים זרים מועסקים בממוצע כ-11 שעות ביום. כ-75% מהפועלים הסינים בבניין והתאילנדים בחקלאות לא מקבלים דמי מחלה. יותר משני שליש מהעובדים הזרים שפוטרו לא קיבלו פיצויי פיטורין מהמעסיק ולא קיבלו שכר בעבור ימי חופש שלא נוצלו. חלק ניכר מהעובדים קיבלו תשלום בתעריף שעתי רגיל עבור עבודה בשעות נוספות. מהמחקר עולה כי רוב העובדים מצביעים על פחד מפיטורין כדבר העיקרי המונע מהם מלדרוש את זכויותיהם. ולפני סיום נציין את אירועי תג מאיר שיחולו בחנוכה. רשימה ארוכה של ארגונים חברתיים יקיימו את אירועי הדלקת תג מאיר במקומות שיתקיימו בהם פעולות הטרור המכונות תג מחיר. האירועים התקיימו בהשתתפות אישי ציבור, אנשי רוח ואומנים. רשימת האירועים, המועדים ופרטים על הסעות מצויים בהזמנה לאירוע בפייסבוק. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.